למה? לא, אתה בבוט, יא חתיכת פגר. אתה בבוט, קוסמת. למה ראובן לא משחק איתנו? אז אני עכשיו לבד נגד בליץ. בליץ המפליט. אתה לך לעזור לו, מה אתה צוחק עליי? לצ'קס! כי אל תיקח את זה! לך אחורה. מה אני צריך... מה עשיתי רע שאני צריך להיות נגד טריסטנה? אם אתה תמות לדריוס, אני אהרוג אותך. לך, לך לבוט, לך לבוט. לא שואל אותך, אתה תמות לי לדריוס. ממש. בוא נתערב שאחרי כמה זמן אני אראה פרסט בלאד לדריוס. כמה אני מתערב איתך שעוד מעט יהיה פרסט בלאד לדריוס. איך יאסו מפסיד לגארן? איזה יאסו עוד גרוע? אוף, אין לי את החיים שלי, אני לא יכול לקבל חיים. אני פוגע בהם עם האיש שלי כל הזמן, אבל חוץ מזה... אתה וג'קס. אתה לבד, לא. בושיט! הוא משך אותי באוויר! כן, הקיו. אבל רק אם הוא פוגע את בקיו שלו. הגלגל הזה? כן. Go away! I told you! לא לך, לא לך, לא כל דבר, אני מדבר אליך. אתה צא, ממש. אתה מפגר. וואי, אתה צודק. ראובן היה אמור להיות איתי.
אני שונא את האמל חמודי הזה. שיפסיק לבוא אליי ולקחת קילים. למה השתמשתי בפלאש של... הנה, וואלה, דריוס, אתה מה זה מנצח אותו? לחזור אחורה, הוא אומר לך סיגנל טו בי קרפול, זה לא עזרה. לא, עזרה, אמרת עזרה, מה אני אעשה? פאק עם הטריסטנה הזה. ברח בשנייה האחרונה. לך לבוטה אז. אם בא לך. ראובן, בוא אליי כבר. לא, אל תבוא אליי. לך לגיל, לך לגיל. רגע, לך, לך לה. הוא בטופ. ג'אנגל חרא הזה. אל מי? לא, זה בסדר. אם בא לך, אתה יכול. כן, מה זה? דריס גרוע. אחרת אתה כבר היית מת לו. לא, סבתא שלי, לך אחורה. ראובן! וואי, יש לך פוקס. יש לך פוקס שהוא פספס. בוא, בוא. רגע, חכה.
לא. כמעט עשיתי טריפל קיל על 3-1, והוא קורא לי לקי. לקי, לא קאקי. תלך אחורה, לך אחורה. אני באה אליך. וגיל מפסיד בטופליין, כמו שציפיתי. אתה מפסיד ועוד איך. אתה רמה מתחתיו, יש לו קיל אחד עליך, ויותר מיניונים. אתה מיניונים לא לקחת? והוא כזה מלחם נגדי. איך הוא קפץ באמצע הקיו שלך? כזה רובן משתמש בקיו. לא, יכול להיות, יודע משהו. בת סונה. אני לא קניתי? כי אתה דפוק. כל מכה שלישית שלי עם זה מורידה 300. מה? בולשיט! כן, כי לא אמרו לנו שבאים אלינו ארבעה. באו אלינו ארבעה, מה אתה צוחק עליי? אבל זה פאקינג דריוס, הוא בליין שלך! דריוס הוא הפאקינג ליין המזוינת שלך! אף אחד לא יאמר לך שדריוס לא נמצא שם, אם דריוס הוא בזיין ליין שלך, אתה צריך לשים לב לבד! וואי, זה גאון דפוק! מה אני? לאן אני הולך? כי האיש שלך, אתה שיפרת אותו, לא? נו, אז זה מביא לך מהירות, מה אני אעשה? לא, אנחנו הורסים. בואו נהרוס את זה עכשיו.
דאבל. כן, תודה. יפה. כן, כי אתה התחלת בכלום לבל. לך אחורה. כן, כי הוא התחיל בכלום. מה אתה רוצה? פאק. לי. יפה ראובן, אנחנו קיבלנו זה. קילים די יפה. אז היינו חמישה, רגע, היינו ארבעה על שניים. טוב, נו, יפה. יש לי הכי הרבה קילים בקבוצה, זהר! יפה! ראובן הקייס שלנו! הוא מי שלנו, הוא מי שלנו. תודה שקייסת לו. לא בא לי לעזור להם, אז אני... לך אחורה. ניסיתי. נו ברצינות, גיל, איפה אתה חי לעזאזל? אתה אשכרה, אשכרה פשוט עומד שם ונותן להם להרוג אותי? לא אין לך היל? השתמשת בהיל לא כדי לעזור לי, אלא כדי לברוח אחר כך אחרי שאני מת? יכולנו לעשות שם דאבל. גאון. ברצינות! כמה קילים? גם נתת לו מיליון קילים. לדריוס. לא? בגלל זה אתה 2 ו-2? האמת זה לא נכון. די לקחת קילים, לא רוצה שהקבוצה הזאת תקבל קילים. תקבל. גיל, אני בטופ. תשאר במיד. למי אכפת שם? תמותו שם.
משחק הבא אני גר, אני לא גר, ג'קס, אני אראה לו מה זה משחק עם ג'קס. יש, כל הכבוד, דריוס. וברגע ג'קס, ברגע שהוא הרג את ג'קס, אמרתי אני שמח. לא, קוואדרה! קוואדרה! סולו. עשיתי קוואדרה! עשיתי קוואדרה! סולו קוואדרה! סולו קוואדרה. אני פספסתי. אני הייתי בחמישה על אחד, הרגתי אחד עוד מעט שתיים. אתה מת, אתה מת, כאילו. אני עוד שנייה הרגתי שניים שם. גיל, גיל, תברח. לא יודע. בגלל זה. וראובן, אם אתה תברח, גם ראובן ימות. ראובן, אני בא אליך. תקשיב, תרוץ לאיפה שהחץ שלי מראה. עזוב, תרוץ לפה. אני בא. למה? ראובן סלי! ראובן סלי, למה מתת לי? למה מתת... מה? ברצינות?